שאלנו את הצוותים שלנו, את הנשים שעומדות מאחורי היתרון היחסי, מה זה אומר לעבוד ביתרון היחסי? אני, האמת, התרגשתי מהתשובות שלהם, מה זה אומר לעבוד ביתרון היחסי. איזה כיף, בואו נשמע אותם, תתרגשו יחד איתי. לעבוד ביתרון היחסי זה קודם כל חממה. וואו, חוויה אחת גדולה. כל בוקר לקום עם תשוקה, עם כיף, עם שמחה. זה לא נקרא לעבוד, זה משפחה. אנחנו כולנו ביחד משפחה הכי כיף בעולם. נעמי מהממת. הכי כיף שיש. זה היתרון היחסי שלי, זה כיף, זה מתאים לי. לצמוח, לפרוח ותמיד להיות ביחד. מרגיש לי כאילו את החום, את הביטחון, את הכיף, את ההבנה, את ההקשבה. אני נמצאת ביתרון היחסי 15 שנה, וזה מרגיש לי כל יום לקום עם סיפוק וכיף מחדש. האמת שנכנסתי לא מזמן, ואני כבר מרגישה בבית, זה ממש משפחה, אנשים מדהימים, כיף, מאתגר. כל יום משהו אחר. אני מאחלת היתרון היחסי לכבוד חג הפסח ובכלל לגדול ולהיות הכי גדולות בשוק ולהמשיך להוביל ולהצליח. התחדשות, שמחה, אושר, בריאות ובריאות לכולם. ושנמשיך להיות ככה מאוחדים וחמים וכיפים. להמשיך לגדול ולצמוח ולהתפתח. שנמשיך לעבוד כעבודת צוות, חשיבה משותפת, לפתח את עצמנו ולפתח את הלקוחות שלנו. לפרוס כנפיים לעוד ועוד יעדים. אני מאחלת ליתרון היחסי שפע מהכל, פרנסה טובה, הרבה לקוחות, הרבה דברים טובים, הרבה דברים משמחים, שיהיה טוב, שיהיה אחדות, ושנשמע רק בשורות טובות. אז אני מאחלת לקראת פסח וגם לאחר פסח שאנחנו נמשיך להתרחב ונמשיך לצמוח, שגשוג, פריחה, הצלחה, שנמשיך להיות באותו תדר של אנרגיה חיובית. שנדע רק בשורות טובות, כי זה מה שכולנו צריכים בסופו של דבר, שיהיה רק טוב ועוד יותר טוב. מבחינתי זה מתנה, לקום כל בוקר למקום שאני אוהבת, זה וואו.